מה, לא לדבר 5 דקות? כן. מה הבעיה? אין בעיה, אין בעיה. אפשר שאלה לפני זה? אבל לא יודעת. כאילו התחלת כבר. פתאום החליטה שבא לה לעשות סדנת שתיקה. פתאום קלטה שאנחנו לא יכולות לסתום בזמן כמה. כן. אמרה, בואי ננסה, נעשה ניסיון. בואי נעשה סדנת שתיקה. מעיין יכולה להיות שקטה, אני יודעת את זה. אבל יש לה בפנים עוד מעיין אחת, שהיא פשוט אוהבת להציג, להפריע, לעשות. מה הבנות? מה קורה? מה נהיה? לא ברור מה אתן עושות עם עצמכן, אבל יעבור לכן גם כן. יש לי כדור מדהים לזה. לא, ברצינות, נו, טוב, רק תענו לי בכן ולא, כאילו, אני באמת באתי לשאול משהו. לא, אתן נראות לי קצת, עזבו, בוא, כאילו... תמשיכו ככה, הכל טוב. זה מקסים שאתה מדבר לעצמך, מדהים. מרגיש כמו טיפול פסיכולוגי, בוא, בבקשה. תהנו, ביי, בנות. נמסטה.